אם את רחוקה, אז עם זה. אם זה לא רחוק, זה לפה. אבל אם את קרובה, עושה את זה. בוא נגיד, אם את ממש צמודה על התספיר, פשוט נראה לך רגל ובום. שנייה? לא. תוך שנייה מנצחת, שולי. יפה. כמו זה, יפה. עכשיו תרים את רגל לפה. לא, לא זה. לא. לא, זה לא מצלם. יאללה, שולי, יאללה. זה לא צפוי?